אחרי הפוגה של 3 שנים, מכבי נתניה המתחדשת חוזרת לזירה האירופית, והיום, סיבוב המוקדמות השני של הליגה האירופית, היא פוגשת את קופס הפינית, במטרה לפתוח את עונת המשחקים החדשה ברגל ימין. נתניה חוטפת את הכדור ויוצאת עכשיו עם סבא. עומר פרץ עושה את התנועה מצד ימין, סבא חזק מאוד, שומר על הכדור, עכשיו הולך על בעיטה. העדיפה של הילנדר, שגם קולט את הכדור בסופו של דבר. היה מקום עכשיו למשור, לתת את הכדור, לשתף את עומר פרץ בהתקפה הזו. כדור אצל אילו. פינס לוקח לו את הכדור ללא קושי ופותח, מעבירים, תראו את הפריצה הזו של פינס. סבא מבקש את הכדור, זה הולך דווקא לשריקי, עכשיו סבא מקבל, ממתין להצטרפות של החברים במרכז. סבא מוצא את שריקי, מעביר את זה חזרה לסבא עם ההזדמנות, הנה כדור הרוחב שמקיים, הנה מנצור החוצה. הזדמנות ראשונה ראויה של מכבי נתניה, עם מסירה כפולה בין שריקי לסבא. פשוט חבל שהילד לא דייק מספיק במסירה. שריקי עושה את התנועה, הכדור הולך לצלישר, יכול לבעוט מהטווח הזה, זה מה שהוא עושה, צלישר! קרוב! עוד ניסיון של מכבי נתניה, והאיש שבגיל צעיר הכתירו אותו כפול סקולס של ליגת הנוער. ביתה טובה. נותן פה ניסיון מעניין. בהחלט. אז נשאיר את זה למספר 11 לפוריה, עם הזדמנות מצוינת בתוך הרחבה. פוריה מפספס, מצב מסוכן מאוד לזכות קופס, וחשוב לציין שהאיש הזה, מספר 11 של הפינים, אץ פוריה האסטוני, נבחן בעונה שעברה במכבי נתניה. עכשיו מצב מסוכן לזכות הפינים בתוך הרחבה. מזל גדול, שוב זהו פוריה, ועכשיו עוד ניסיון בעיטה שהולך גבוה. לאט לאט הפינים מתחילים לסכן את השער של סנאמו. עכשיו פננן שולח את הכדור קדימה לפוריה, אין שם נבדל, שוב זהו פוריה בתוך הרחבה. מה עושה פוריה? הולך לבד, גם מצליח בסופו של דבר להעביר את כדור הרוחב, וקופס עולה ליתרון 1-0 מול מכבי נתניה. שער חוץ של הקבוצה האורחת. פננן, שדיברנו על כך שכובש את השערים של הקבוצה הזו בתקופה האחרונה, מעלה את הפינים ליתרון. פוריה פעם שלישית בערך בדקות האחרונות שהאיש הזה מוצא את עצמו במצב מסוכן, הולך על בעיטה, ופננן נמצא שם כדי לדחוק מקרוב את אחד השערים הקלים בחייו. עוד הגבהה של אילו, הכדור שם מטייל, פננן 2-0. זה כבר לא נעים, זה כבר לא נעים, זה בהחלט לא נעים. 2-0 לקבוצה הפינית עוד לפני המחצית. ההגנה של נתניה לא מרחיקה טוב את הכדור, ואלכסי פננן, האיש המסוכן והחם ביותר של הפינים בתקופה האחרונה, עושה את ה-2-0. שוב תמיר, אולי לבעוט מהטווח הזה, זה מה שהוא עושה. זה הולך קרוב מאוד. ארנון תמיר עם ניסיון הבעיטה, לא מוצא את המסגרת. ובנוסף עוד חילוף שאמור לקרות עוד כמה דקות, חסן סרחן יכנס, תכף נבלר במקומו. תודה. עוד ניסיון של שבחון למצוא את אחד מחבריו שם למעלה. פוגש את ידיו של מיקה הילנדר השוער. סבא אל הכדור. קרוב, הצלה טובה של הילנדר השוער הפיני. בסדר גמור, הוא לא עשה אף טעות הילנדר היום במשחק, הם מצוינים. בוא נראה את שבחון עכשיו בתוך הרחבה עם הסיבוב, ואיזה גול! יוסי שבחון מחזיר את מכבי נתניה למשחק, ומי אם לא הטוב בשחקניה מאז המחצית השנייה. יוסי שבחון עם שער יוצא מן הכלל, וזה שער שאמור להטריף את נתניה ולהחזיר אותה לעניינים. יש מספיק זמן, קדימה, הבחורים יכולים לעשות את זה. יופי של שער. עקל. זה להגביה אוליבות. עקל הולך על בעיטה. זה היה קרוב. מוחמד עקל עם הניסיון הזה. דף מצד שמאל, רגל ימין. הנה, מסתיים המשחק. קופס הפינית, מהמקום הלפני האחרון בליגה של פינלנד, מנצחת את מכבי נתניה 2-1.